יהודים וטהורות, רבים שואלים אותי, הרבי המשיח כהנא, השם ייקום דמך, איך זה שלמרות כל מסירות הנפש שלנו בציווי להשמדתו, העמלק עדיין מזנב בנו, הורג בנו, אונס את בנותינו. ובכן יהודים, התשובה היא ברורה. חומוס. באמצעות מזון השטן המשוקץ הזה, שרבים מבני עמנו הטהורים התמכרו אליו, שולט בנו העמלק הישמעאלי נפשית, פיזית ורוחנית. החומוס של העמלק הופך אותנו מנומנמים, אפתיים ומפליצים בהגזמה. לא עוד! אנו ניגמל מהממרח המפוקפק, שבו כידוע הפרשות גוף ישמעאליות הן מאסט. מיד אחרי הבחירות האחרונות אני אוריד לכם מהשמיים כמו מן את הקניידלמוס, מחית יהודית טהורה מבוססת קמח מצה כשר, מושלם לניגוב ומריחה, הולך נפלא עם חזרת ודג מלוח, מזון אפור שמביא את האור. תקשיבו למשיח כהנא וכבר לא תכאב לכם הבטן מכלום.